אני חושב שלשחרר אמונות זה יכול להגדיל את הסיכוי שזה, נכון? כן. מה עוד, סליחה, מה עוד? לשחרר פחדים. להיות מוכן. לגשת למקומות האלה. אולי הפנטזיות שלי על מה... מה זה מה לשחרר פחדים? לשחרר אמונות, מבין. מה זה לשחרר פחדים? אותו דבר, זה אותו דבר, זה מקביל, זה תלוי אחד בשני. אפשר לשחרר אמונות בלי לשחרר פחדים, אפשר לשחרר פחדים בלי לשחרר אמונות, אל תלך איתי סחור סחור, תגיד תכלס את הדבר. זה הולך ביחד, זה הולך ביחד. אז אני חושב, אתה עוד לא יודע. זה קשור, לא קשור, כן קשור, אתה לא יודע אם זה קשור. אוקיי, אני חושב שכשאדם לא משחרר אמונה, זה הרבה פעמים בגלל שיש פחד שמחזיק את האמונה. ולמה יש פחד? הפחד גם קשור ליכולת קשור לאמונה אחרת עוד יותר בסיסית. אז מה זה אומר? יש הכשרת של אמונות ופחדים. אין בעיה, אמונה פחד, פחד, אמונה פחד, אמונה, אמונה פחד. כן, עכשיו הרבה פעמים האמונה שמחזיקה את הפחד היא לא מודעת, אבל היא גם אין בה שום דבר שבאמת, אין בה באמת שום דבר מפחיד, פשוט חוסר המודעות אליה גורם לזה שאני מחזיק בה. כאילו זה חושך, יש שם כוח. אוקיי, עכשיו אתה נותן לנו סיפור שלם, שהוא נחמד דרך אגב, אפשר להפוך אותו להרצאה מעניינת, הלך להגיע להערה רוחנית. אבל עכשיו השאלה היא, זה מה אתה חושב שאתה צריך לעשות כדי להתקדם. עכשיו תראה, אם תנסה את כל הדרכים האפשריות ולא תגיע, אתה יודע מה יקרה? אתה תפסיק לחפש. חשוב על זה. אם אתה תהיה משוכנע שאין פתרון, אז גם כן לא תהיה בעיה. מה אתה מבין? אומרת למזלך הגדול, בסוף בכל מקרה יהיה לך טוב. אם אתה תהיה כנה עם עצמך, ובצורה כנה, אם עוד פעם התחלנו, לא אמרנו אתה משחרר אמונות, כבר אתה משקר. מה אתה יודע? מה אמרת? אתה לא יכול או לא אתה כן יכול ואתה לא יודע? אוקיי, בסדר. מה בסדר? מה תהית עכשיו? באיזה זכות? כבר החלטת שאי אפשר. אי אפשר. אתה אמרתי שהמשפט שאמרת, שאם אתה הולך את כל הדרכים, אז תפסיק לחפש, זה לא בעצם... אני לא אמרתי את זה. לא אמרתי. אמרתי שאם תלך בכל הדרכים ותהיה משוכנע שאין פתרון... יש לך זמן אינסופי ללכת בכל הדרכים האפשריות? מה זה בעיה שלך? אולי יש לך זמן אינסופי? כן, יש זמן אינסופי. מה אתה יודע? אתה יודע שאין לך? אולי יש לך? אולי יש לך? לא, אני לא אומר, אני אומר שמה שאתה אומר... אני אמרתי, רגע, מי אמר לך שיש כמות אינסופית של דרכים? לא, אמר שתהיה משוכנע. נניח שאין... רגע, אתה לא מרוכז. נניח שאין דרך כזאת. אמרתי שיש דרך כזאת. אמרתי, אם, אז, אמר לי, אבל אין אפשרות. סבבה, יכול להיות, אבל אני לא אמרתי שיש, אתה חייב להיות ממוקד בדיוק, לא טיפה לה, בדיוק. אני לא אמרתי שיש, אם היית אומר יש אפשרות, תגיד אין אפשרות, תגיד אולי יש, לא יודע, אבל לא אמרתי שיש. אמרתי, תדע לך, שאם תלך בכל הדרכים שאתה חושב שאתה יכול ללכת, ותגלה שאין פתרון, אז גם אתה תשחרר בסוף. מה אתה מבין? מה אתה חושב? מה זה אומר? בוא נתקדם. וגם זה אתה לא יכול להיות בטוח, כי אתה עוד לא יודע מה יהיה בסוף. אבל אוקיי, אוקיי. אבל מה זה אומר פרקטית? מה אתה חושב פרקטית? אתה ישבת פה ואמרת, אני אין לי סבלנות כבר, נכון? אז מה אמרתי לך? תתחיל לרוץ. מה זה אומר? לעשות את מה שאני חושב שיכול לקדם אותי. אבל אתה כבר עושה את זה. לא, אז למה אתה אומר לי לעשות? אתה כבר עושה את זה. אל תעשה לי טובה, תענה את האמת. אני אומר שאולי אני לא יושב ממש מנתח מה צריך לקדם. אני עושה את זה בצורה כזאת אינטואיטיבית. מה זה אולי? למה אתה באולי? רע לך? מה זה אולי? אתה רע לך? אתה אומר שכן. אולי רע לך? לא, רע לי. אז למה אולי? למה אתה באולי? מה האמת? אתה עושה או לא עושה? לא, אתה יודע, אולי. מה? לא נמאס לך מה אולי הזה? מה זה אולי? או שיש נערך, או שאין נערך, או שצריך, או שלא, אולי. כאילו אני פועל בדרך עושה בדרות, אני לא יודע. אנחנו מבינים. אבל מה זה אולי? אתה מדבר על עצמך, אתה אומר, אני שואל אותך, האם אתה עושה את זה? אתה אומר לי, אולי אני עושה את זה? מה זה אולי? מה אתה חושב? תגיד מה האמת שלך, שאתה אומר, רק לי אתה ודאי לך. נכון? יפה. אז מאותו מקום שיש לך את האומץ להגיד, רע לי בוודאות. מאותו מקום תגיד את האמת, האם אתה עושה, לא עושה, כן עושה, עושה מספיק, לא עושה מספיק, מה אתה עושה, מה אתה לא עושה.
אותו מקום, אל תראה לי פתאום מי שמת, אולי, מה אולי, ושרה לך אתה יודע ברור. הכל יחסי, אבל אני חושב שאני עושה הרבה. אני חושב שאני עושה הרבה, יכול להיות שאני יכול לעשות יותר. מה זה יכול להיות? מה האמת? מה זה יחסי? מה זה לעשות? כאילו, מה... יכול להיות. מה זה יכול להיות? אז איך נדע? אז תקשיב, יכול להיות נכון, יכול להיות, אין, יש דרך לדעת אם יכול להיות או לא יכול להיות. יכול להיות ששעה שאני יושב ואוכל משהו, אני יכול לנצל גם אותה עלה, כאילו... מה יש לך? אני שואל שאלה אחת ספציפית, אתה אמרת רע לי, נכון? כן. יפה. עכשיו אמרתי לך, או שתפסיק לך, או שתסבול כמו עכשיו, או שתפסיק לחפש, או שתתחיל לרוץ יותר מהר. מה אתה בוחר? לא, אבל אתה מניח שהעכשיו הזה, של להמשיך כמו עכשיו, זה משהו שתוקע אותי. לא, אני מניח, לא. אתה מניח. מה אתה חושב? שאם תמשיך כמו עכשיו זה מספיק טוב? זה לא מספק יודע. אותך? אני לא יודע. שום דבר... אז אם אתה לא יודע, תקשיב, אני אומר לך שאני חושב שזה לא טוב. אתה יודע איך אני חושב שזה לא טוב? כי אתה מתלונן על זה. אני... תראה, אם יש לי שלוש דרכים, כן. ובאחת אתה כבר הולך, אתה מתלונן. אז מה אני אמור להניח? אבל שוב, אני שיניתי את הדרך, אני לא הולך באותה דרך, אני כל הזמן משנה את הדרך. באמת? אתם למה שנראה לי, כן? אוקיי, אז אולי אתה צריך לשנות את הדרך עוד פעם. אני כרגע מתמקד בנושא של ביקוחים ושל לדאוג מה מוכרח מה אפשרי. זה נראה לי כיוון נכון. אוקיי, אז... ואני די רץ איתו, אז... אבל... אז מה, אז מה, אז טוב? אז בוא נתחיל מההתחלה. אתה... בוא נעשה עכשיו הפוך. מה אתה אומר? אתה אומר, רע לך ואין לך סבלנות לחכות כבר, נכון? כן. תקשיב, למה אתה ממהר? מצאת דרך טובה, היפוכים, אתה מתמקד בה, היא נראה די הגיונית, קח את הזמן, מה הלחץ? זה אוטומט. מה אוטומט? זה דפוס אוטומטי שהתפתח ב... מה התפתח? זה סבלנות. אז מה אתה מציע לעשות? לא, אני שואל אם זה... בעצם השאלה שלי היא אם זה בכלל משנה. את מי אתה שואל אותי? זה מעכב. את מי אתה שואל אותי? את השולחה? אבל אז מה זה משנה? מה אתה שואל אותי אם זה משנה? תשאל את עצמך אם זה משנה. אני... לא, זה מעניין אותי חוות דעתך. האם ה... חוות דעתי שזה משנה, אם את מה אתה חושב? אוקיי. מה אתה חושב שזה משנה? זה משנה. לא משנה, לא משנה. מה שאתה חושב. תקשיב, אני מסביר לך משהו. יש כמה דברים. אני חושב שמצבך מושלם איכשהו עכשיו. לסבול זה מושלם. למה בלי סיבה? בסדר, אתה מסוגל להאמין לי? אם כן, הסתדרת. אה? לא. אוקיי. מה לעשות? אין לך אמונה בצדיקים, עכשיו דלך לסבול. עכשיו תקשיב. אני אומר לו, תאמין לי שהכל טוב. אתה מאמין לי שהכל טוב? קורס. לא מאמין. פנטסטי. אוקיי, תסבול. עכשיו בוא נתקדם קדימה. עכשיו תקשיב. אני אומר לך, עכשיו אני אומר לך, תקשיב. תתחיל לרוץ. מה זה אומר לרוץ? זה אומר... שבאותו צורת חשיבה, שכשאתה רעב אתה יודע ללכת להביא אוכל מאיפשהו, על אותו מנגנון יושבת לך מחשבה שאומרת, אם אני אעשה את זה ואת זה, אני חושב שאני מגדיל את הסיכוי לכך שאני אפתור את מצבי. אז תעשה את זה פי מיליון. ואם, זה, ואם אתה תרגיש, נגיד, שעובר שבוע ואתה עדיין מיוחזב, פי 100 מיליון. פשוט תתחיל לעשות, ואם תראה שזה לא מספיק לך, תעשה יותר מהר. זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שבן אדם, נגיד קר לו, אז הוא עושה פעולה כדי להתחנן, נגיד מתחיל ללכת, נגיד עושה הליכה. אז הוא אומר, עדיין קר לי. אז הוא אומר לו, תלך יותר מהר. אוקיי, אתה יודע, אבל עדיין קר לי. טוב, יותר מהר, יותר, תגביר את הווליום. מה אתה רוצה? אתה אומר, לא, אבל למה שאני אלך יותר מהר? אני כבר הולך מספיק. טוב, אוקיי, אז מה אתה רוצה? אבל אתה חושב שאם תלך יותר מהר זה יכול... כי אם אתה אומר, אני לא יכול ללכת יותר מהר, אז נגזר, אני חייב לסבול. תקבל את זה, תקבל את זה. לא, אבל אני יכול... אני חושב שיש שם פחד. לפני הפחד, מה הבנת? שאתה מציע לא רוצים מה ש... את גז. כי מה שאתה חושב, שאולי עובד. כמו שבן אדם שקר לא יעשה את כל הפעולות, כדי שיהיה לו חם. כל הפעולות שהוא חושב שאפשריות, ואם הוא חושב שאין אפשרות, אז הוא יפסיק לחפש. ואז... ואז זה אותו דבר. אני חושב שהפחד שלי הוא... תקשיב, אני היה רב אחד. כן. קראו לו? מה? היה רב אחד. שאיך קראו לו? מרבטן. רבי נחמן. רבי נחמן, כן. הוא כתב בספר שלו... כן. שבן אדם משיג את כל מה שיש ביד האנושי להשיג, אז עכשיו שכלו שכל הנקנה. הוא אמר, תקשיב, אם תבין את כל מה שאתה יכול להבין, מה שבן אנוש יכול להבין, לא כל מה שאתה.
כל מה שבן אנוש אי פעם יכול להבין, אם תבין את זה, אז פתאום תבין משהו חדש. וגם אתה זה גם תופס. לא, כי אתה זה מצמצם. זאת אומרת, אולי אני צריך רק את המקסימום שלי, לא. אבל גם המקסימום שלך זה. הוא אמר, כשאדם משיג את כל מה שיש, מה שיש ביד אנושי להשיג. לא, כי אם אתה תגיע... ביד אנושי, הכוונה ביד בן אנוש. ביד בן אנוש, זה כאילו מגדיל את זה יותר. אתה לא צריך להגיע למקסימום שלך, אתה צריך להגיע למקסימום האפשרי שקיים במציאות. זה אותו דבר, שואל. מה... אתה מבין שזה אותו דבר, כי אתה אומר, הפוטנציאל שלי והפוטנציאל שלו הוא אותו דבר. אבל מי שלא מבין שזה הפוטנציאל שלך ושלו, אז הוא אומר, קח את הפוטנציאל האפשרי של מישהו בעולם, המקסימום האפשרי, אתה צריך להגיע לשם. זה בעצם להגיד לך, יש לך מקסימום פוטנציאל. לא, אבל אמרת שגם המקסימום סובייקטיבי הוא המקסימום האובייקטיבי. אני מסכים איתך על הכל. אני רק אומר שאני בהבנה שלי שעוד לא הבנתי את זה, זה היה לי משהו בכלל לא הגיוני. כאילו, מה, איך... מה זה תבין את כל מה שיש בעד אנושי להבין? מה? מה? מה אני? איך אני? מה? איך? מה? מה בדיוק? ואז אמרתי, טוב, לא יודע, אבל בוא נתחיל לרוץ. אז מה זה אומר? אז מה זה אומר? ואז התחלתי להתבונן בדברים. הייתי כל הזמן לומד. קודם כל שמת על הספורט. קודם כל, מה זה אומר שמת על הספורט? זה אומר, לוקח את הספר, שם אותו ליד הכרית בלילה. איך שאתה קם? פותח, עייף, נרדם, ככה, קם, נרדם, ככה, כל הלילה, כל היום, כל הלילה, ככה. עכשיו, על מה אני הבנתי? אני הבנתי, התחלתי לחשוב, אמרתי, בוא ננסה להבין, כי אם מדובר על ידע, מבחינת ידע יש כמות ידע אינסופית, אני לא יכול להשיג את כל הידע האפשרי, אין לי אופציה כזאת. ידעתי שאין לי אופציה, אני לא יכול את כל הידע האפשרי בעולם להשיג. אני לא יכול לדעת מה היה אי פעם ומה יהיה אי פעם בבת אחת. אין לי מספיק זמן לדעת את הכל. אבל אמרתי, להבין, אולי יש פה אפשר להבין הכל. עכשיו, מה זאת אומרת להבין? כשאתה רואה משהו ואתה מבין מה קורה. נגיד, להבין מה זה, איך זה, למה זה, להבין. עכשיו, אמרת, אולי זה כן אפשר, אולי זה כן תהליך סופי. ואז התחלתי לתת פוש להבין. זאת אומרת, לקחתי דברים שלא מבין, למה זה ככה. והתחלתי לנבור, למה זה, האם זה, תחיל. והראש שלך מסתחרר, אתה ממשיך, עוד, עוד, לא נכון, כן נכון, כן נכון, לא נכון, לא נכון, כן נכון. בסוף, וואלה, אין שום שאלה. זה היה, אבל זה היה רציני ביותר, אבל פשוט ישבתי והתחלתי לעשות סדר במחשבות. עכשיו, וגם היה לי כיוון, דרך אגב, היה לי כיוון, שהכיוון אומר, יש אחד. תחפש את האחד ואל תגיד דבר שקר. מה זה כיוון? זה אמונה. נכון, נכון, זה גם אמונה, אז מה? בסדר, אמונה, אבל גם, כל דבר זה אמונה. גם להאמין שאתה צריך להגיע, זה אמונה. כן. כל דבר זה אמונה, כל זה אמונה. Okay. היה לי כיוון, אבל הייתה לי גם הנחיה שאמרה לי, אל תגיד דבר שזה לא אמת. זה היה הנחיה. מה? אוקיי, מה לעשות? תקשיב, יש הנחיה אחת. אל תשקר. אם אתה מסתבך, תבדוק במה אתה משקר. אם אתה מסתבך, תאמין שאתה משקר. תבדוק במה אתה משקר, ואז לא ירבה. ואם אתה עדיין מסתבך, חפש את האמת. ואם עדיין מסתבך, חפש את האמת. זה הנחיה, לופ כזה. כל פעם שאתה מסתבך, חפש את האמת. מה זה אומר חפש את האמת? בדוק, האם הבעיה שלך היא אמיתית. זה הפירוש. האם אני בטוח שזה אמת, האם זה באמת, לא אמת, כן אמת. אוקיי, ואז התחלתי לתת פוש לכל המנגנון. מה אתה אומר? אבל זה יום ולילה העסיק אותי, זה לא 50 פעם ביום. לא, 50 פעם ביום זה המחשבה הספציפית הזאת, אני... מה זה ספציפי? אני מסביר לך שאתה הולך עם משהו, אתה הולך עם זה, זהו, כמו שאתה יודע שאתה רוצה לחיות, אתה יודע שאתה רוצה להבין את זה, באותו רמת רצון. אליעד, אני לא מרגיש ש50 פעמים ביום אני נזכר בחיפוש. אני כל הזמן עם החיפוש. 50 פעם ביום זה עולה לי שנמאס לי שלא הגעתי, אתה מבין? זה מה שניסיתי להגיד. אני הייתי קם בבוקר, אז הייתי קם בבוקר, הייתי פותח את העיניים, הייתי רואה מולי, הייתי פותח, הייתי רואה מנורה וקיר. הייתי אומר, למה אני רואה שתיים? הייתי בדיכאון למוות מהדבר הזה. מה פתאום אני רואה שתיים? רואה שזה אחד. למה לא התעוררתי? אני חסמתי שצריך לשאול מי יקום, אני אראה משהו חדש. תבין? הייתי מסביר לך באיזה רמה. הייתי כאילו מתעצבן מזה שאני רואה ש... בזה שאני מסתכל לפה אני רואה דבר אחד, לפה דבר אחר. למה אני רואה שתיים? זה לא הגיוני, אבל בקשה הזאת צריך לבקש. למה לא הגיוני? זה הכל הגיוני. לא, כמעט אומר שאתה רוצה זה חסר. אתה רואה משהו שאולי, זה אחד, זה שניים, זה יכול להיות גם אינסוף ממלורות. אני לא רציתי להיות בחוויה של שתיים, לא יודע מה, לא רציתי שתיים, לא רוצה להבדיל בדבר לדבר, אין לי מושג מה, רק אל תבדיל. ואז הבנתי שגם זה לא עוזר, אמרתי, ונניח שלא תבדיל, אבל אתה עדיין מבדיל בין זה ללא זה.
תבין, ואז הסתבך הפרשייה, כי אמרתי, עכשיו זה באמת בעיה רצינית, כי איך אני יכול גם לטעור, גם לא להבדיל, וגם שאני עדיין נשאר שם. תבין, זה הסיפור רציני. מה לא בגורלו? מה? בסוף נהייתי אלוהים. זה מסופר בספר, בסיפור. סירי, יש לי פעם כנראה, יש פה סיפור, אתה לא קראת את הסיפור. זה סיפור. למה? כתוב. מה כתוב? תסתכל, כשאתה פותח את הספר להיות אלוהים, אז יש לך באמצע רווחים בין המילים, נכון? מה זה הרווחים? מה כתוב שם? שם בעצם, במקום נגיד שכתוב, כשאדם בודק ככה וככה, עכשיו ברווחים כתוב בסוגריים, כשאני בדקתי ככה וככה. זה ברווחים הלבנים, או בין פסקה לפסקה, זה בעצם כתוב, כאילו כתוב את ההשלמות, שזה מה שעשיתי בתאריך זה וזה. אתה מבין את זה כאילו בלבן. שאם אני אתיש את עצמי, אם אני אעשה את זה אינטנסיבי מדי, אז מה יקרה? אז אני אעזוב את זה ועבור למשהו אחר. אני לא יכול לעזור. לא הבנתי, מה? שאם אני... אל תדבר במאופק, תדבר בצורה מוגדרת. את מה תעשה באינטנסיביות? אם לא תעשה את זה באינטנסיביות? אם אני אעשה את המחקר באינטנסיביות רבה מדי... מה זה אומר רבה מדי? איך אתה יודע שזה מדי? אתה מבין, זה הזיגזוגים שלך. תגיד, אם אני אעשה את זה יותר מהיום, מה אתה אומר רבה מדי? איך אתה יודע זה רבה מדי? האם בכלל יש דבר כזה רבה מדי? אולי זה תמיד מעט מדי? אני פשוט כנראה משווה את זה לדברים אחרים בחיים שלי שעשיתי באינטנסיביות עד שנמאס לי נו, אז יותר טוב, אז אולי מעס לך מדרך הזאת, ואז תגיד, אלא, נמאס לי, לא רוצה יותר לבדוק, ולא אכפת לי מה קורה. אולי שאיר זומבי, אני מה, יבוא מישהו ויגיד לך יש הערה ותגיד לו, עזוב, זה בלבל את המוח, לא מעניין. למה? זה יכול להיות טוב אפילו. זה הרבה יותר טוב במצב שלך כרגע. אנחנו נמצאים רוב בני אדם שהם סובלים ולא יודעים. אבל זה לא נכון. כי הם יודעים שהם סובלים. הם, מישהו יכול למכור להם אשליה, בוא תחפש. אתה כבר אי אפשר לעבוד עליך, בוא תחפש. אתה כבר יודע, זה לא מעניין אותך לחפש. אתה לא מסכים איתי? זה אותו דבר, באמת זה אותו דבר. אני לא יודע, אני לא יודע אם הפחד... למה? אתה לא מבין שזה לא אותו דבר? לא, אני כן מבין שזה אותו דבר. אתה מבין שזה? חווייתית זה יכול להיות אותו דבר. זה לא יכול להיות אותו דבר. כי הבן אדם ההוא עדיין מחפש. כן. אתה כבר לא מחפש. מי אמר שהסבל, מי אמר שאני אהיה משוחרר מסבל כשאני לא מחפש? מה זה סבל? מי אמר שאתה צריך להשתחרר מהסבל? אתה צריך להשתחרר מהחיפוש שלך להשתחרר מהסבל. מה זה סבל? נגיד כאילו חבר'ה. אני רוצה להשתחרר מהסבל, לא רוצה להשתחרר מהחיפוש. מה אכפת לך מהסבל? לא אכפת לי מהחיפוש, אכפת לי מהסבל. לא אכפת לך מהחיפוש? המטרה שלי היא לא לסיים את החיפוש, המטרה שלי היא לסיים את הסבל. למה אתה צריך לסיים את הסבל? מה מפריע לך בסבל? כי אני לא רוצה את הסבל. זאת הסיבה הראשונית. כי אתה לא רוצה את הסבל. אז אם תפסיק לא לרצות את הסבל, אז לא יפריע לך שיהיה סבל. זה שאני אפסיק לרצות לחפש, זה לא אומר שאני אפסיק לרצות לא לסבול. זה אותו דבר. זה שאני אפסיק את החיפוש, זה לא אומר שאני אפסיק לא לרצות לסבול. מה, אתה לא מבין שחיפוש והסבל זה אותו אחד? לא. אוקיי, מה אתה מבין? מה אתה כן מבין? יכול להיות שבן אדם, אני אתן לך... תשים לב שאנחנו פעם עברנו פוקוס, כל פעם יצאנו בפוקוס, לא מעניין אותי, סבל לא סבל כן סבל, לא מעניין. משהו אחר. לא משנה מה הבעיה ומה הפתרון. יש, אתה מדמיין בעיה ואתה מדמיין פתרון, לא אכפת לי מה הם בכלל. יש בתוכך משהו שאתה אומר, אם אני אעשה אותו, אני מגדיל את הסיכוי שלי לצאת מהדבר הזה, תעשה אותו. זהו. או שתחליט מה עושים, או שתחליט, אתה צריך לגבש...